ונשאלת השאלה, רגע, עכשיו אתה מדליסט אולימפי, כבשת תואר, מה עכשיו? כי אם אני פורש עם מדליה אולימפית, תקנו אותי אם אני טועה, נראה לי שזה בסדר לפרוש ככה. אבל אם אני ממשיך, או שאני יכול להרוויח מדליה אולימפית שנייה, אז לא היה אף ג'ודאי ישראלי שעשה את זה, או שאני יכול לסיים את הקריירה בהפסד כואב, וזה חתיכת סיכון, ובניהול סיכונים שלי אני מחליט להמשיך. כי הדבר הגרוע ביותר בעיניי הוא לתת לפחד לנהל אותך. אני הבנתי שהקולות האלה של הפחד יגידו ככה, זה לא משהו שצריך להקשיב לו, ואני מחליט ללכת, רק אני לא יודע כמה קשה זה הולך להיות, כי כבר בתחרות הראשונה, לעיני כל הקהל הישראלי פה בתל אביב, אני מוטל בקרב הראשון בצורה משפילה. אני זוכר שמישהו מהקהל צעק, ססון, שמתי לך 50 שקל. תפסתי את הראש, אמרתי, איזה טעות, למה לא פרשת? אבל המשכתי ושיפרתי, וג'ודאים שעשו גם את אותו מהלך שאני עשיתי, עלו מ-100 קילו למשקל הפתוח, כי זה היה משהו שראו שהוא עובד. אז איבדתי את היתרון היחסי שלי, והוספתי תרגילים חדשים. אז שנה אחרי זה אני מוצא את עצמי הפעם מדליית זהב בגרנד-סלאם תל אביב, לאותו קהל שראה אותי מפסיד, חוויה מתקנת, ו3 שנים אחרי זה, אחרי הקורונה וכל מה שהיה, הנה אני עכשיו שוב באולימפיאדת טוקיו, הגרלה מדהימה הייתה לי בטוקיו, קרב ראשון, טדי רינר, הצרפתי. הסתכלתי על ההגרלה, אמרתי, אם תמות, תמות בגבורה.